זה המספר שלי. זה גם שלי. גם שלי. 50. פחות. 80. פחות. 30. פחות. 45. מעל. 20. פחות. 50. מעל. 10. פחות. 54. מעל. 5. פחות. מה? לאן נגיע? 57. מעל. 2. יותר. וואו. 59? מעל. איך? אמרתי לך 60. מתי אמרת 60? אמרתי לך 60 ואת אמרת לי פחות. לא אמרת 60? בדוק? לא אמרת 60. תבדקי. אין, אני נבדוק עכשיו. אז גילינו שהוא לא אמר 60, אנחנו ממשיכים. טוב, תורי. יאללה. 4. סתומה. מה סתומה? לא, פחות. אמרנו 2, אמרנו נשאר 3. סיבוב הבא זה שלי גם ככה. רגע, אני חייב אחרון. טם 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 טם. פעם. 66.